תקשיבו טוב, החבורה של בני תמונה עלובים, אתם רוצים לפגוע ביה, זן ארור של בני אדם. בוא נראה אתכם, כי תדעו, לפני שאני ניזון מכל הכעס והעצבים שלכם, כי אני חסר רגשות. רוצים לעשות לי משהו, אתם יודעים, אתם הולכים לשלם על זה מחיר כבד, כמו כל האנשים שבבית שלי קורסים זה אחר זה, אתם גם תקרסו, הייתי רציני, או שכולכם בצד שלי מפסיקים לפגוע בי, או שאני לא רק ניזון מהכעס שלכם, הוא נותן לי חיים וכוח, אני גם משתמש בו לפגוע בכם, תראו כאילו, ראו עוזרתם, אני רציני, XD. שונית רעיון מגניב. תודה אח יקר ועוזר שלי, מאוד מאוד יקר, XD. צודק. ייי ייי, חברים אוהבים אותי וטורחים לי, תודה רבה, XD. רק השליט העליון. אני בוכה באמת, תודה רבה אח יקר, אוהב אותך גם ומעריך אותך. אתה כמו היטלר, גם רואה יותר טוב. ידוע. הוא האבן סייק. XD. שליט עליון? קצת נחית, יפה לראה יצנה.